אוקיי. אשר קיבלו על הקירות הרוסים, הם כבר מתאוששים, הכל נושם בערך, הנרות אמרו נורא מקסים. אתה תמיד היית משהו בערך חדש, ממזר אמרו, ממזר כל כך יפה. לא משנה אם פה ושם בשעות הערב גמרו אותך עם ספר קפה. אני חוזר אליך כמו מטלית בוערת, אבל אתה רחוק אולי מרחק של דור.